גמורה בשלמותה, כי זה יקח המון זמן. אני אתמקד על כמה קטעים וכמה הגיגים ורחשי לב בסוגיה הגדולה של קמצא ובר קמצא. אומר רבי יוחנן, מאי דכסיב אשרי יודם מפחד תומד, ומקשליבו יפול ברע. הקמצא ובר קמצא חרוב ירושלים, תענגולה ותענגול תחרוב, טור מלכה עסקה דריספק חרב ביתה. כל פעם שאני לומד את הסוגיה הזו, אני מציין נקודה שראוי להתעכב עליה, והיא מאוד משמעותית. היינו מצפים שבסוגיה המרכזית, שבו לומדים על חורבן הבית, בית ראשון ובית שני, שעיקר הסוגיה תעסוק ברשעת הבבלים, באכזריותם של הרומיים, רוב הסוגיה הגדולה במסכת גיטין לא מדגישה את רשעותם של אלה שהחריבו את בית המקדש, אלא דווקא את המחדל שלנו. וכך הסוגיה פותחת. מה גרם לחורבן הבית, חורבן ירושלים, מה גרם לחורבן ביתר, טור מלכה. ובעיקר מדגישים את חדלון ידינו, מה אנחנו היינו אשמים. והרמב״ם, כאשר הרמב״ם אומר את הדין של ארבעת עצומות, צום הרביעי וצום החמישי, צום השביעי וצום העשירי, ואני מצטט את לשון הרמב״ם, פרק ה' הלכה א' מלך סתיו יויס, יש שם יומים שכל ישראל נסענים בהם, מפני הצרות, שיראו בהם, כדי לעורר הלבבויס ולפתוח דרכי התשובה. ויהיה זה קורן למעשינו הרואים ומעשי אבסינו שהיו כמעשינו עתה, עד שגרם להם ולנו את אותם הצרות, שבזכרוין דבורים אלו נשוב להיטיב, שנאמר, והסבדו הסבוינם, וסבון אבותם. הרמב"ם מסביר שארבעת עצומות הם בעצם כדי שנחזור בתשובה. אך סמסויפה בסימן ריש חד בורחיים, לומד מדברי הרמב"ם שארבעת עצומות כלל אינה משום אבלוס, אלא משום תשובה. אני הקטן והדל, אופר ואיפה ככה סרג לך סמסויפה, אבל במינקוסו שמועדם חלק בייז, כתבתי את הנר על הנזדהייתי, ודאי שעצמות המשום הבייז. הרי זה פרייס המפורשת בסוף מסכת תנס, כל הדברים הסורים באובר, סורים בתשע בו. אז ודאי שעצמות קשורים לעבר. וגם לא כפי שרבים הבינו את התש ואת שתי שבו משום הוולס, אבל שעה שלושת עצומות לא משום הוולס. הלו המקור הראשון של ארבעת עצומות בדברי הנביא זכריהו. והנביא זכריהו בחד המחתא מדבר על ארבעת עצומות, צום רביעי וצום החמישי, צום השביעי וצום העשירי. ודאי שאין הבדל בין צום לצום, אלא ברמת החומרה ולא במהות. הדרך שאני מבין את דברי הרמב״ם, ארבעת עצומות הם משום עבר. אבל מה אנחנו אמורים לעשות כאשר אנחנו מתאבלים? איך אנחנו יכולים למנוע את העבר הזה, שלא יימשך לנצח נצרות? ולכן הצטווינו לתנות כדי לעורר על הבוביס ולפתוח בדרכי התשובה. ולכן עיקר הדגש בכל הסוגיה הגדולה הזו, זה איך אנחנו הבאנו עלינו את החורבן. ופחות הסוגיה עוסקת ברשעותם של אלה שהגלו את ישראל בין האומויס, החריבו את הבית ושרפו את ההיכל. ואת אפנון חס עומד א' בסוגיה שלנו, תונה רבונון, מה עשה ברב ישוע בן חנניה שהלך לקרח קרח גודל שברואים? אמרו לו, תינוק אחד יש בבייס הסורים יפה עיניים,
וטוב רואי, וכבסותיו סטורס לא יטלטלים. הולך ועומד על פסח בייס האסורים. רב ישוע בן חנני עומד בחוץ, ואותו ילד בפנים. אומר, מי נוסע למשי סיינת וישאו לבייס הזים? ענה אותו התינוק ואמר, הלא זה השם חותון אלוהי, ולא יאהבו בדרוכיו אלוהי, ולא ישאבו בתרוסה. אמר רב ישוע בן חנניה, מובטחני בו שמוירו אירוע בישראל. הוא אבוידו, הוא אמר בלשון של שבוע, איני זז מכאן עד שאבדנו בכל המומן שפו יסכמור. אמרו, לא זז משם שפודוי במומן הרבה, ולא היו יום המועטים, עד שהוירו אירוע בישראל. ומנו, מי זה היה? רב ישמואל בן אניש. ואני שואל, ממה התפעל כל כך רבי ישוע בן חנניה? סך הכל הוא פתח פסוק בישעיהו, הילד השלים את הפסוק. מי נוסע למשי סיינקו בישראל הבויזזם, הלוי זה השם חותונו. אני אומר שיש כאן נקודה עמוקה ביותר, יש להתבונן בלושן הפסוק. מי נוסע למשי סיינקו בישראל הבויזזם? אומר הפסוק, הלוי זה השם חותונו לוי. ולא יאהבו בדרוכיו אלוהי, ולא ישמעו בתורוס. הפסוק מתחיל, זה השם חטאנו. אז בדרך הטבע המשך היה צריך להיות, ולא אבינו בדרוכיו אלוהי, ולא ישמענו בתורוס. או לחילופין, הלוי זה השם חטאו לו, ולא יאהבו בדרוכיו אלוהיך, ולא ישמעו בקול אלוהיך. לא. הפסוק מתחיל, הלוי זה השם חותנו, לא אנחנו חטאנו. ורק אחר כך, ולא יאהבו בדרוכיו אלוהיך, ולא ישמעו בקול אלוהיך. בתורוס, לפני שאתה מצביע על אחרים, קודם כל אתה צריך לשאול את עצמך, איפה אנחנו פשענו, איפה אנחנו חטאנו. אילו אנחנו היינו צדיקים גורים, זה לא היה קורה. אילו אנחנו היינו ראויים לשורס השכינה, לא נבחד נעצר, ולא טיטוס, ולא אף אחד. אף אחד לא היה יכול לדרש את הקודש בו, מבייס הדויים רב לו. אז תינוק נמצא בבית האסורים, כמה טבעי וכמה קל להצביע על אחרים. מי השם? מי נוסע למשי סיינקו? נבוכדנצר והבבלים הראשונים, טיטוס והרומיים האכזרים, אבא סיקרא והבריונים שלו, כמה קל היה להצביע על אחרים. אבל אותו תינוק, בדרך של הפסוק של הנביא, קודם כל, הלוי זה השם חתונו, לא אנחנו. ורק אחר כך יש לך זכות. להצביע על אחרים, ולא יאהבו בדרוכיו אלוהיך, ולא ישמעו בתורוסי. וכך אנחנו מוצאים, כאשר יונה הנביא, אנחנו קוראים את זה ביום הכיפורים, בורח, הוא מוצא את עצמו בספינה של גויים, בים סוער, והספינה הולכת להישבר. והנביא אומר, בשני השר הזה, זה נכון, יונה כאילו בורח מהקודש ברוך הוא, אבל הוא נביא קדוש, והוא נמצא בספינה שכולם גויים, מנסתם אויב די אבוי גזור. אולי הם אשמים? מסתבר כך? אבל הנביא אומר לו, בשלי עזר זה. התולוני למים, הוא מבקש מבעלי הספינה מהנוכלים שאיתם הוא נמצא. אז כאשר בישוע בן חנן ירואה את אותו התינוק, שנקרא מבית אביו ואימו, והושלח לבית האסורים, על ידי מלכס רומי הראשון, והוא מסוגל לומר, הלוי זה השם חותון, הלוי זה גדלוס, ולכן הוא מתפעל ואומר, זה יהיה מויר אירוע בישראל, זה יהיה מנהיג בישראל. ולכן חזל בסוגיה הזו בעיקר מדגישים, מה אנחנו חטאנו,
וככה פותחים את הסוגיה, אקנצה וברקנצה חובו ירושלים. אשתה יודם מפחי תומיד, כותב רשי, אשרי עודם מפחי תומיד, דואג ורואה את הנולד. מה הכוונה? המרשו מפרש, שהכוונה לאנשי ביתר וטור מלכה, אחרי שהם ראו מה קרה לירושלים, הם היו צריכים ללמוד, להתאבל על ירושלים, לשפר את מעשיהם. בכפיהם, אמרו חז"ל בתחילת הסוגיה, דף נ"ה עמוד בייס, רבי יוחנן אומר, אשרי אדם הפך את תמיד, עומק של ליבוי יפול ברע. אז רש"י כותב בתחילת הסוגיה, דף נ"ה עמוד בייס, אשרי אדם הפך את תמיד, כותב רש"י, דויג לירויס הנוילד, שלא יתארת קולה בכך אם עשה זאת. אז המרשו, כפי שסיימתי, אומר שהכוונה לאנשי ביתר וטור מלכה, אבל בפשטס לא משמע כך, כי רבי יוחנן פותח את הסוגיה ואומר, אשר עוד מפח את עומד, ואומר, הקמצה ובר קמצה חורב ירושלים. וליבי יוים אלי שהכוונה מאוד פשוטה. הרמב״ם כותב בתחילת הלכסטני יויס, שכאשר צרות תוכפות את הציבור, הרי זה סימא מן השמיים שהקודש ברוך הוא מדבר אלינו. וצריך לקחת אל הלב. השבת קראנו את חזוין ישעיהו בן אמוץ שחוזו על יהודו בירושלים. ובפסוק הראשון בפרק הזה, שהוא הפרק הראשון של הנביא ישעיהו, יודשו קונהו, וחמור אי וסבולו, ויסוע לא יודע, עמי לא אי וסבולו. אם כל חטאת, זה חוסר ההתבוננות. כאשר אנחנו כואבים, כאשר מידי סדין פוגעת בנו, אדם צריך לשאול את עצמו, ציבור צריך לשאול את עצמו, כלל יסוד צריך לשאול את עצמו, על מה עושו השם כוחו, ומאחורי האף הגודל הזה, כאשר הנביא ישעיהו מוכיח את כלל יסוד, הוא אומר, יסוד לא יודע, עמי לא יסבינם, וכדברי הרמב״ם, גם בהלכס שויפו, כי יש שויפו זמיץ וגזרס הכוסף, אבל רמז יש בו, ולי ישן משינסכם, וכך כותב הרמב״ם בתחילת הלכסטני, יסכים תלכו עמי בקרי, אף אני אלך עמכם בחמאס קרי, והרמב״ם מפרש קרי לשון של מקרה, כאשר יש צרות, ואנשים יחשבו שזה דרך הטבע, שאלה עניינים מקרים, קדוש ברוך הוא אומר, אף אני אלך למוחם לחמאס קרי. ולכן רבי יוחנן אומר, אשרי אדם הפך את עומד רש"י מפרש, דויג לירויס הנוילד, שלא יתאר את כל העל יודוי. ולכן, כאשר לא לקחו הלב, ולא התבוננו, ולא למדו, זה הביא בסופו של דבר לכל בעל הבית. אז מה הסיפור הראשון בסיפור הזה? קמצה ובר קמצה, דאו גברא דרחמי קמצה ובל דבובי בר קמצה. קמצה היה חבר שלו, בר קמצה לא היה חבר שלו. אולי יריב, עובד סעידוסו. אומר אלה שם איזה לייסה לי קמצה ואוזה לייסה לי בר קמצה. טעות. השליח עשה טעות והוא הזמין את האדם הנכון. עוזל אשכחי דהב יוסיף. בעל השמחה המחותן הראשי נכנס והוא רואה את בר קמצה יושב שם. והוא שואל אותו, מכדי היי גברא בל דבובה, מהי בו יסוחר? קום פוק, צא החוצה. אומר בר קמצה, אנחנו לא חברים.
אבל כבר באתי, אל תבזה אותי. אל תשפיל אותי, אני אשלם את המנה שאני אוכל. והוא אומר לו, תצא החוצה. אומר בר קמצא, אני מוכן לשלם 50% של כל הסעודה. והוא אומר לו, אני רוצה שתצא. בצער לו, הוא אומר, אני אשלם את כל האירוע, רק אל תבזה אותי. נקטה ביודי ואוי כמי ואף כאי וזרת אותו החוצה. אומר בר קמצא, הואיל ויעש ורבונן ולא ימות ובי שמה מנבחיניך לאיזל איכל בקוצה בי מלכה. אני הולך לרבוע ביהודים, הרבנים ישבו שם, ואף אחד לא מחה, אף אחד לא אמר דבר. ואז הוא מסית את המלכוס, והוא אומר למלך ולאנשיו, תשלח קורבן. הוא עושה מום בקורבן. אמר לה בניפס וסיים, ואמר לה בדויקין שבעין. והגמורה ממשיכה, ותכף נגיע להמשך. אבל כמה הערות בתחילת הסיפור. הקמצא הוא בר קמצא, חור ירושלים. קמצא היה חבר, בר קמצא היה יריב. אומרת בן אשחי ובן יהוידה, לכאורה משמע שבר קמצא היה בנו של קמצא. קמצא היה האב ובר קמצא היה הבן. בלושן של הגמורה, הקמצא הוא בר קמצא חור ירושלים. לביון עלי, חז"ל מכוונים לגנות גם את קמצא וגם את בר קמצא. אפשר לפרש, קמצא ובקמצא זה רק הסיפור. הטעות המצערת של השליח שהזמין את בר קמצא במקום את קמצא. אבל אי בדידי טלי הייתי אומר, גם קמצא לא בסדר. יש לך חבר, והוא כועס על הבן שלך. וזה לא אכפת לך. אתה מוכן שהחבר שלך יהיה יריב ושונא לבן שלך? אדם הגון היה עושה את כל שבידו לעשות שלום, אבל מצד אחד זה החבר שלך, מצד שני זה הבן שלך. אתה לא מסוגל לעשות שלום ביניהם? כמה אנוכי זה? ולכן לא רק בר קמצא השם, שהוא הלך להסיט את המלכוס נגד היהודים, לא רק בעל האירוע השם, של בין את פני חברו ברבן, ברבים וזרק אותו החוצה, גם קמצא נושא באשמה. קמצא מזמן היה צריך לדאוג ולעשות שלום בין החבר שלו ובין הבן שלו. אז מי אשם בסיפור המצער הזה של קמצא ובר קמצא? בעל האירוע. גדוי לבושה. אמרו חזר בהמשך הסוגיה. שהרי הקודש בו הוא החרב את ביתו בגלל בושת הפנים שהלבינו אדם. ולכן אומרים חזר גדוי לבושו. אז זה שזה רק את בר קמצא החוצה ולא חס על בושתו. ובר קמצא שבמקום למחול על כבודו ולסלוח ולהעביר קו על העבר, הלך להסיד את המלכוס נגד היהודים. אז בר קמצא חטא בלושן הורו, בעל האירוע חטא בעין רע. אני חושב שהמרשו אומר שזה הרמז של המום, אמרי לה בניס פוסיים, רמז ללא שמר, אמרי לה בדויקין שבעין, רמז לעין רוע. ובמסכת אבות, כאשר החזל מציינים את המידות הרעות ביותר, שמחריבים עולם, יש מי שומר לא שמרו, יש מי שומר עין רוע. שני אלה ביחד, הביאו לחורבן ירושלים. אז כאשר השליח של המלך מגיע, לכאורה זה היה בר קמצא,
עם הקורבן. החכמים מתבוננים בקורבן ורואים שזה בארמון. מתפתח ויכוח בין גדוי לאחרון. סברה בונה לקרובה משום שלו עם אלפס. אמר הוא רב זכרי בן אבקולס, יאמרו בעל אמון אין קרייבן לגבי מזבח. אי אפשר להקריב בלמום למזבח. מה יאמרו אנשים שבלמום קוראים לגבי המזבח? אמרו חכמים לחילופים סובר למקטלי. אלוהי לייזל ולינה. אמרו חכמים, אם אתה לא מסכים להקריב את הקורבן, אז אם אני עושה להמית, להרוג את השליח, כדי שהמלך לא ישמע שסירבנו להקריב את הקורבן שלו. עוד פעם אומר רב זכריה, יאמרו, מה תלמום בקודשים יהרג? אומרים יוחנן, אין וסנוסו של רב זכריה בן אבקולס החריבו את ביתנו וסורפו, אז היכולים. רש"י מפרש שאין הכוונה לענבה של ממש, אלא לסבלנות שלו ולסובלנות שלו. רב זכריה בן אבקולס לא מוכן, לא שיקריבו את הקורבן מצד אחד, וגם לא שיהרגו את השליח מצד שני. צריך להתבונן בוויכוח הזה, בין הרבונן, בין החכמים, לרב זכריה בן אבקולס, החכמים אמרו שנקריב את הקורבן, וכי מותר להקריב במום לגבי המזבח. אבל כאשר מדובר בפיקוח נפש, מן הסתם זה מותר. כאשר מדובר בחשש, סכנה, המוגן אברום בסימן תוף רשנון ואו סעיף קוט נחס, והמשנה ברורה מביא אותו שם בסעיף קוט נטט, לומד מהסיפור הזה, שמשום כבויד מלכוס ואימס מלכוס מותר לעבור עלות העשה. וזו הייתה שיטס חכמים, כאשר מדובר באימס מלכוס, מותר לעבור עליו ולהקריב בלמים על גבי המזבח. מאידך גיסא, חכמים היו משוכנעים שיש כאן קשר של ראשון, ויש כאן קשר להכשיל אותם ולסיט את המלכוס נגדם, וזה דין של רוידף. מותר להרוג את הרוידף, ואני רק מצטט אותה בסיוסה בסימן שין פחס, שין פחס בחושים משפוט זה דין של מויסו, וכל הנעשה אן וסן ומרקם על אלו, נעשה אכזר על דוירוי, ובסיוסה מצטט את מה שאמרו חזל על אין וסנוסה של זכריה בן אבקולס. אז מה היה סבור על זכריה בן אבקולס? מה היה הוויכוח? הלא הוא ברור שמותר להרוג את הרוידף מצד אחד, ומותר להעביר ולהקריב בלמים על גבי המזבח מצד שני. אומר רב זכריה בן אבקולס, אבל יאמרו, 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 בלמום קורא על גבי המזבח, יאמרו מה תלמים בקודשים יהורג. משמע שהוא לא התווכח על עצם הדין שמותר להקריב את הקורבן, וגם שמותר להרוג את הרוידף. את המויסו. אז איך אפשר להבין את דבריו של רב זכריה בן אבקולס? האם החשש שיאמרו יותר חמור מהלאו להקריב בלמים? יותר חמור מהריגת אדם? לאני הוזדהיתי, אולי יש כאן מקור לחידוש גדול שכותב המהרש"ל, ים של שלמה בבקמה פרק ד', שאדם צריך למסור את נפשו כדי שלא לאבד דברי תורה, שלא לסלב דברי תורה. יש שוב בעיגס מוישה שתמה על המרשל, אבל פרק ד' סימן ת' ים של שלמה בו וכמה תחוקות. זכריה בן אבקולס אומר שגדוי לחכמים יעשו מעשה, והציבור עלול לטעות וללמוד טעות בהלכה לדורש, חמור יותר מאשר עבור עליו. אבל נראה לי יותר בדברי רש"י סבלנותו, שסובל הזה ולא הרגו,
החריבו את ביסנו. בצדקותו של רב זכריה בן אבקולס, הוא לא היה מסוגל להאמין שיש כאן קשר, שיהודי מסוגל לשאת את המלכוס נגד אחיו. רב זכריה בן אבקולס התעקש, אתם טועים. זה דבר מקרי לחלוטין, זה דבר מקרי, לא צריך להקריב את הקורבן, ולא צריך חס וחלילה להרוג את השליח. וזה אמבס אמוסו של רב זכריה בן אבקולס, היה צריך לבטא לבעתו לדעת חבריו, ולסמוך על שיקוי דעתם שאכן יש כאן קשר, כפי שהיה לעמיתו של דבר. אז בסוף, המלך החליט לשלוח את נירון קיסר ולהחליט את בית המקדש. וחז"ל מספרים שנירון מגיע עד לירושלים. הוא שולח עצים לכל צד, למזרח, למערב, לאר ברוך עשה שמיים, והחיצים נופלים על ירושלים. אומר נירון קיסר, הקודש ברוך הוא החליט לחריב את הבית, ואני אהיה השעיר לעזאזל. אורק ועוזל ואיגייר ונופת מנהרת מיור. ובהמשך הסוגיה, בסוגיה דידן, חז"ל מביאים כמה מגדולי הרשעים, שהרגו ביסור, שנלחמו ביסור, ובסוף התגיירו, מבני בניו של סנחריב, נבוכדנצר, נירון קיסר. לפני המון שנים נשאלתי על נאצי, אדם שבצעירותו היה חבר במפלגה הנאצית בגרמניה. הוא רצה לבוא להתגייר, האם אפשר לקבל אותו? אז הגמור מספרת על גדולי הרשעים, שהתגיירו ובני ביניהם למדו תואר. אבל יש ירושלמי מרתק בבגזור יהוד ענף עמוד ענף. בירושלמי מספר, מסופר על גוי, שראה באסטרולוגיה, הוא היה מומחה למזלות, לכוכבים, הוא היה אסטרולוג, והוא ראה שיהודים נשפחו את דמו. הוא טעה שיהודים ירצחו אותו, ולכן הוא פיתח נטייה אנטישמית נוראה, הוא הפך לשונא יהודים. ויש שתי דעות בגמור בירושלמי, דף י"א באבוי דזוהר, כמה יהודים הוא רצח. לפי שיטה אחת 80 יהודים, לפי שיטה אחרת 300 יהודים. אחר כך הוא נוכח לדעת שהוא טעה בראיית הכוכבים. בסך הכל מה שהכוכבים היו אומרים לו, שהוא עתיד להתגייר, היהודים יגיירו אותו ויטיפו דם בריס, ואז הוא באמת בא להתגייר. הסיפור הזה נודע לחכומים בדיעבד. החכומים התפללו שיעשו לסורו ויעזור לבין ההומויס ושיפוש מקהל ישראל. כך מסופר בירושלים מדת י"א ומשמע, כאשר החכומים שמעו על העבר שלו, שהוא רוצח סדרתי, הוא רצח עשרות יהודים ומאות יהודים, לא רצו אותו. לא יכלו לגרש אותו, אבל התפללו לקדוש ברוך הוא שיחזור לסורו, וכך היה. אז הבאתי את ירושלמי לגבי אותו נאצי. אותו נאצי היה צעיר, ולדבריו הוא מעולם לא רצח יהודי. ולכן אמרתי, אם הוא בא בלב שלם להתגייר, אין לדחות אדם מתחס קמפי השכינה, ולא יודע מה קרה בסופו של דבר, אבל קם בסוגיה הרובים, שהיו מחשובי הרומים, גם שרצחו יהודים, ובסופו של דבר התגיירו, והתקבלו כאשר הם באו בכוונה שלמה. וחז"ל ממשיכים לספר על הקשיים במצור על ירושלים ועל הרעב הנורא שיסור סבלו ממנו. על שלושת עשירי ירושלים, נדימו בן גוריון, בן קל וסבוע ובן ציזס אקסס,
שהזינו את העם במשך שנים. וחז"ל מספרים את הסיפור של מרסה בת ביתוס, עתירת לירושלים, היא הייתה אישה עשירה מאוד. שלחה את השליח שיקנה סולת עד שהוא הגיע לשוק, כל הסולת נמכר. חז"ל מרסה בת ביתוס, זאת אומרת, אין סולת אבל יש קמח לבן. לך תביא קמח לבן. עד שהוא הגיע לשוק, גם זה נמכר, וזה היה שוק שחור. בסופו של דבר, נפחה את נשמתה. קוריה לרב יוחנן לבן זכאי, הורקו בחור וענוגו. איקדה אמרי, היא נגלה כשאכלה גרוי גרס דרבי צודו. כי הווה קונך עיניו שלפני שהיא מתה. אפיקת לכל להבה וכספה שדיסה בשוקה. היא לקראה את כל הכסף הרב שהיא צברה במשך כל ימי חייה. וזרקה את הכל לשוק ואמרה, היי למים מפוי לי, והיינו דחסיב, כספם בחוץ או ישישים. לביאו עם אני שיש גם בכך רמז. רוב הסוגיה הזו עוסקת בחור מבייס שני. חלק של הסוגיה בחורבן בית שני. אני חושב שעיקר האבלות של חורבן בית שני ראה מי שבוסה בתמוז. הבית הראשון נחרב בטס תמוז, אבל בגלל שהבית השני חרב בשבוסה בתמוז, עצמו מי שבוסה בתמוז. כתוב בירושלמי וגם בבבלי, יום מדלטס בבבלי, דלת עומד בייס בירושלמי במסכת יומה. בית הראשון חרב אבגים לברז חמור שבתאירה. אבל בזמן חורבן בית שני היו למדנים גדולים, עסקו בתאירה, דקדקו במצוות, ולמה חרב הבית? משום סימן ספינה. בירושלמי יש תוספת שם בבית. היו אוהבים את הממון ושונאים איש את רעיהם. משמע מדיבי ירושלמי שאם כל חת עוזר מפת הפצע ואהבת הממון. היו אוהבים את הממון ושונאים זה את זה, ככה כתוב ירושלמי דבר אדומטייס במסכת יומא. ואולי כך התגלגלו הדברים על השמיים, שמעת בת ביתוס לפני חורבן הבית, זרקה את כל הכסף שלה. לי הכסף ולי עזוב. וכל הכסף הזוב שביועלם לא יוכלו להשיע להושיע את האדם בעת צהר. ולא צריך להגיע לחורבן כדי לראות את זה. מה עשים בכל יום? השירים מופלגים, ולא עלינו. כי שמחלה פוגעת בהם, ומתייסרים על ארז דווי. וראיתי את זה עשרות פעמים בחיים שלי. לא תמיד כסף יכול לעזור, לא תמיד זהב יכול לעזור. מה אתם בזבייס, אז עתירתי לירושלים. כל הכסף לא הביא לה הביתה קצת קמח. ובסופו של דבר היא מתה מרעב וזרקה את כל הכסף. וזה רמז לחורבן הבית, היו אוהבים את הממון ושונאים זה את זה. כמה פעמים כתוב בירושלמי. רבינו הקודש, נקרא רבינו הקודש, משום שמעולם לא הסתכל, לא הסתכל במילה שלו, בעבר המילה. נחום איש קודש הקודשים. לא הסתכל בצוד ובזוז, ולא הסתכל במדבעיה. כאשר חז"ל מפליגים בקדושתו של רבינו הקודש, שלא הסתכל במילה שלו, עומק הכוונה ודאי שהוא היה קודש במידס היסוד, קודש במידס עצמיוס. ולכן הוא נקרא רבינו הקודש. אבל אחד מבני דורו היה רב נחום, והוא היה קודש קודש, קדוש עוד יותר. ואנחנו לא יודעים מי זה היה רב נחום, בו יודע. אולי נחום מושגם זה, אבל לא כתוב. מה שכתוב בירושלמי, שנוחם היה איש קודש הקודש, למה הוא לא הסתכל במדבר?
כרדיפת הממון היא תאווה לא פחות מאשר רדיפת נשים ורדיפת עריות. ונוחום, שהיה פרוש לגמרי, נטול אהבת בצע באופן קיצורי, עד שהוא לא הסתכל במטבע. הוא נקרא איש קודש הקודשים, לעומת רבי שנקרא רבינו הקודש. היו אוהבים את הממון ושונאים איש את רעהו. אבא סיקרא רשת בריאין אהבי, מספרים חז"ל בהמשך הסוגיה. הוא היה אחיין של רבי יוחנן בן זכאי גורלדו. ורבי יוחנן בן זכאי מזמין את האחיין שלו, שהיה מנהיג הבריונים, ואומר, העם מת מרעב, יש מצור על העיר, עד מתי? מה אתם מחכים? שכל העם ימות מרעב? אבא סיקרא ראש הבריון מגלה את אוזנו של רבי יוחנן בן זכאי ואומר, מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות? אי אמין אלוהו מידי קטלו לי, הם יהרגו אותי. אני אומנם נחשב המנהיג של הבריונים, אבל הם לא מקבלים את מרותי. אם אני אנסה לשכנע אותם לנהל דו שיח עם אספסיאנוס, עם הרומיים, הם ירגו אותי. מבקש רבי יוחנן בן זכאי, תדאג לכך שאני אוכל לצאת מן החומות ולהיפגש עם אספסיאנוס. והוא נתן לו עצה, רבי יוחנן בן זכאי כביכול חלה, הוציאו שמועה שהוא נפטר לבית עולמו, ובימיהם נהגו שלא לקבור מייסים בירושלים, משום קודשי. היו מוצאים את המתים לקבור אותם החוץ בעיר. וכנראה שהרומיים הסכימו לכך. גדול לתלמידיו של רבי יוחנן זכאי, מצד אחד רבי אליעזר בן הורקנוס, מצד שני רבי שלמה בן פנניה, הם מוצאים את הארון. אז כולם זוכרים את פרטי המעשה. בסופו של דבר רבי יוחנן זכאי מתייצב לפני אספסיאנוס קיסר. ומתנהל דו שיח ביניהם. ואספסיאנוס מתפעל מחוכמתו של רבי יוחנן בן זכאי. באמצע השיח מתקיים נבואה של רבי יוחנן בן זכאי. רבי יוחנן בן זכאי אמר לו, אתה מלך. אילולא היית מלך, הקדוש ברוך הוא לא היה מוסר את ירושלים בידך. אספסיאנוס אומר את המורד במלכוס. הקיסר, המלך יושב ברומי, אני רק שר צבא. באמצע הדו-שיח מגיע שליח מרומי, שהמלך מת, והחליטו למנות את אספסיאנוס. לפני שאספסיאנוס קיסר נפרד מרבי יוחנן בן זכאי, הוא אומר לו, תבקש דבר, עד חצי המלכוס, תבקש, ותקבל. מה מבקש רבי יוחנן בן זכאי? שלוש דברים. דבר ראשון, יבנה וחכמיה. שושלת דרבן גמליאל, ואס בסדר רבי צדוק. ואני רוצה להתעכב בקצרה על שלושת הדברים. הדבר הראשון שהוא מבקש, יבנה וחכמיה. אני הרבה מדבר על הסוגיה הזו, על עומד חוכמתו של רבי יוחנן בן זכאי. ובהקשר הזה אני תמיד מספר סיפור על אבא, אובי מוירי זכר צדיק לברכה, ועל מוירי ורבי הגאון הקודש, אדיר ויעץ. חברי הקודש שמעו את זה ממני הרבה פעמים, וגם תלמידיי, אהוביי בני קהילתי, ואני חושב שכל העולם כולו. אבא פגש לראשונה את הרבי מצאנז. יום טוב שני של חג השבוע, סתיו שי"ד באושוויץ. אבא הגיע ליום טוב הראשון, בו ביום.
סבא וסבתא, אבי ואימו, וחמשת מאחיו ואחיותיו, עלו באשן השמיים. והוא נשאר עם שני אחים צעירים ממנו. יום אחר כך הגיע הרבי מצאנז קלויסברג, טוב, ענק של הענקים. בו ביום הוא איבד את אשתו, ועשרה מילדיו, שגם הם עלו השמיימה באש, דם באש לטימי סוש. לרבי מצאנז היו 11 ילדים, הבחור שלו, מת מטיפוס אחרי השחרור בסוף המלחמה. ואבא שמע שהרבי נמצא במבנה אחד, צריף אחד ליד איפה שהוא היה. באותו יום שאבא היה בצריף שלו, חלק מכם זוכרים את אבי מוילי. תמיד היה מאוד חביב, התחבר עם אביות. באותו יום הוא התחבר לבחור צעיר בשם הולנדר, והבחור הזה סיפר לו שאבא שלו נמצא בצריף הסמוק. למחרת הגיע הדיבריאציה, ואבא שמע שהוא נמצא באותו צריף הסמוק. באמצע הלילה אבא שם את נפשו בכפו, ובסכנה גלויה הם שומעים, היו שמים לב, היו יורים בו והורגים אותו במקום. אבא התחמק, יצא מהצריף שלו ונכנס לצריף השני, וחיפש יהודי בשם סנדר הולנדר. הוא איתר אותו, ואמר לו רב סנדר, הבן שלך נמצא לידי בצריף השני. אני משער שהיית רוצה להיות ביחד עם הבן שלך, אז אנחנו יכולים להחליף מקומו. אני אתן לך את המקום שלי, אני אהיה במקומך, אבל אם אתה מסכים להחליף מקומות, אתה צריך לשנן את המספר שלי, ואני צריך לזכור את המספר שלך, כי באושוויץ לאף אחד לא היה שם. לכלבים אין שם, לג'וקים אין שם. באושוויץ לאף אחד לא היה שם, לכל אחד היה מספר. אז שינינו זה את מספרו של זה, וחליפו מקומו. בבוקר, אבא ניגש לרבי מצאנז ואומר לו, אני רואה את זה כזכות עצומה, ואני שמח להתקרב לרב, ולשמש אותו כמה שנוכל לעזור לו. והרבי הסתכל עליו בהפתעה, ואמר לו, בוכר, the mindset of the self and the goodness of it. אם אתה חושב שזה יעזור לך משהו, להיות קרוב אליי, זה לא יעזור לך במור. אבא הגיב ואמר, עבד הבית הסמאל, כן הרד מלאנו. ודאי שזה יעזור לי, נוכל לדבר בלימוד, והרב היה מופתע כל כולו. אמר לו, בוחר, אתה נמצא באושוויץ, ואתה רוצה לדבר בלימוד. ואבא אומר, ודאי שאני רוצה לדבר בלימוד, כי אחרת איך נסלול? אם לא נדבר בלימוד, איך נסעות? איך נצא נקרא? הרבי התרגש וחיבק אותו, ודיברו בלימוד 13 חודש עד לשחרור, לעזור זיון המתחיות. מאושוויץ לוורשה, מוורשה לדכאו, לדכאו לטוצים, וכך עד השחרור. והם המשיכו לדבר בלימוד עוד 40 שנה. אבא היה בן 18, והוא הרגיש בעומק ליבו, אם לא נדבר בלימוד, לא נשרוד. כלל ישראל הרגיש את זה לפני 2,000 שנה. רבי יוחנן בן זכאי יודע את הסוד הזה. הוא יודע שנחרץ גורלו של בית המקדש. הוא יודע ברוח קודשו. אי אפשר לצאת את בית המקדש. בית המקדש עתיד להיחרב, כך גוזרו חוכמוסוי. אם אין בית מקדש, גם הכהונה מאבדת את משקלה. הנשיאות הופכת להיות בלתי רלוונטית. הערובה היחידה לקיום כלל ישראל בגולה זה יבנה וכך אומר. אין ערובה אחרת.
שום דבר אחר לא יכול להבטיח את קיומך לסול בפרץ. אז חבריו חלקו עליו, אבל רבי יוחנן המזקן מבקש, דבר ראשון, יבנה וחכה. אברהם זוכם ביושב וישיב, ויצחק זוכם ביושב וישיב, ויעקב זוכם ביושב וישיב, ומימיהם של אבותינו לא פסקו ישיבו מהם. יורדו למצרים ישיב עמהם, יורדו לבבל ישיב עמהם. בצעירותי קראתי ספר שנכתב על ידי הסופר רב משה פרדו. הוא היה יהודי פולני. הוא הקים בבני ברק את הגנזך בקידוש השם. הוא כתב ספר בשם אלה שלא נכנעו, על בחורים צעירים חסידי גור בגטו ורשה, שלא יפוסק פיהם לדברי צהר. בעיצומה של המרד, אלה נלחמו, אלה אחזו בנשק, ואלה עסקו בתוארה במרטפים בגטו ורשה. ונשרפו חיים תוך כדי תעמודם. זו גבורה לא קוטה, מאשר הגבורה של אחים. יורדו למצרים ישיב עמהם, הלכו לבובל ישיב עמהם, בגטו ורשה ישיב עמהם. והרב מקלויסנבורג ואבא דיברו בלימוד, וכך הם שרדו. רבי יוחנן המזקן מבקש דבר ראשון, יבנה וחכמיה. כל זמן שיש לנו את יבנה וחכמיה, יש עתיד לאחריתנו ויש שכר לפעולתנו. רק זה יכול להבטיח את הקיום של כלל ישראל. וזה אומן חכמוסו של רבי יוחנן המזקן שאומר, תן לי יבנה וחכמיה. הערה עמוקה ביותר, אבא העיר לי את זה, והראיתי לאובי מוילי שיש על זה אריכות, בירס דבש של רבי יוחנן אייבשיץ, ואני פיתחתי את הרעיון הזה קצת יותר רחב ויותר עמוק. חוכמתם של אנשי כנסת הגדול, היידישקייט שאנחנו מכירים היום, זה היהדות של אנשי כנסת הגדול. מערכת שלמה, חדשה, שרק היא מבטיחה את עתיד ישראל. מה הם שתי המוסדות החשובים ביותר של היהדות, אם אדם מתבונן ומתעמק? בית הכנסת ושבס קודש. שבס קודש הוא מקדש הזמן. בית הכנסת זה מקדוש מעט. שבס קודש, כפי שאנחנו מכירים אותה, בבית הכנסת, זה המצאות של אנשי כנסת הגדולה. בימי קדם לא היה צורך בבתי כנסיות. המוסד היהודי הראשון הוא לא בית הכנסת, אלא בית המדרש. אברהם זוכם ויושב וישיב, יצחק זוכם ויושב וישיב. אס יהודה שולח לפון אבגוישנו לתקן לא בית תלמוד. היהודי הראשון היה אברהם אבינו, היה ראש השיבה הראשון. בתי כנסיות מן הסתם חודשו על ידי אנשי כנסת הגדולה כאשר הם תקנו את סדר התפילות. תקנו קדש וקדושה, שלא אומרים ביוחד, אלא בעשור. עד אז כל אחד התפלל בגפו, כל אחד התפלל תפילה כלשהי. מן התוארה, לפי הרמב״ם, צריך להתפלל תפילה כלשהי. כשתקנו אנשי כנסת הגדולה את סדר התפילה וחזור השש"ץ וקדיש וקידוש, נולד הצורך להתקבץ, אז יסדו בתי כנסיות. שבס קודש בימי קדם, כך נראה לי, היה יום מסחר, כמו לדבון לב, לדבון לב לכם, אפילו בבלוס, לבושתנו, בהרבה קיבוצים בארץ ישראל, בהרבה מקומות. שהרי רוב האנשים עסקו בבניין ובעבודה חקלאית. בואי נבסויסר המלוכס דיורייסר, חוירש וזרעי המלוכס דיורייסר. מקח וממקר זה רק יסדר אבונו,
מוקצה זה רק יסוד הרבונון, קרמליס זה רק רשוס הרבים דה רבונון, ולכן השוק זה לא רשוס הרבים דה אורייסים. ולכן עד שבאו אנשי כנסת הגדולה, אני משער ששבס היה יום של קניות. כל אחד לקח את צרור כספו בידו, שבס קודש, הלך לערוך את הקניות של כל השבוע, כי כל השבוע היו עסוקים בבניין ובחקלאות. שבס קודש, כל אחד יצא לשוק, הלך את הקניות שלו, משום שהשוק איננו לשוסרה מדיורייסו, מוקצה איננו לסדיורייסו, מקח וממכר איננו מדיורייסו. באו אנשי כנסת הגדולה, והלבישו מחלצות חדשות לשבס קודש. שבס שאנחנו מכירים אותה היום, רבי יונס אנייבשיץ מסביר, וזה דבר מדהים, 70 שנה של גולוס בובל, הכל התפרק. הכל התפרק, 70 שנה. כשעזלה ונחמיה רוצים לעלות את העם בבובל, כולם נשואים נשים נוכריות, 70 שנה. ואנחנו 2,000 שנה בגלות, ואנחנו לא במצב כל כך רע. כך שואל רבי יונס אנייבשיץ לפני 250 שנה. אומר היער זבש, האורים ותומים, אנחנו מכירים את רבי רבי יונס, לא מיער זבש, אלא בקול שלנו אנחנו מכירים אותו מהאורים והתומים. זה חוכמתם של אנשי כנסת הגדולה שבנו לנו בזירס ותקונס, במערכת שלמה שבידה להחזיק אותנו באורך הגולוס. זה הכוח של יבנה וחכמיהו. כך מסביר רבי יונס אנייבשיץ. לפני אנשי כנסת הגדולה, חום בייס של 70 שנה והכל התפרק. וזה קרה גם בדור שלנו. מאחורי מסך הברזל, 70 שנה של קומוניזם, ומאות אלפים לא נשאר כלום. כולם נעשו נשים נוכליות. אבל במקום שהיו ישיבות, במקום שהיו יבנה וחכמיהו, אלפי שנים אנחנו מחזיקים מעמד. וזה חוכמתו העמוקה של רבי יוחנן מזקי, דבר ראשון, יבנה וחכמיהו. שושלת דרבן גמליאל, כדי לחזק את העם, מהרו יבונה בסמיגדה שאנחנו לא מתייאש. יש וורט נהדר של אמר אמש שאני מאוד אוהב, סוכה ממלף ומדלף כתוב במשנה. רבי יוחנן מזק הייתי כן, שיהלו לה וניטל במדינה כל שיבו זכה למקדש. ושיהיה יום הנף כולוי אסור. שתי התקנות האלה של רבי יוחנן מזקי כתובים באותו משנה, סוכה ממלף ומדלף, מה הקשר ביניהם? מה ראים רמז? כשרבי יוחנן מזקי תיקן, שאלו לה וניטל במדינה כל שירו, ייאוש גדול ירד על העם. וכולם אמרו, למה צריך תקנה? זכר למקדש? מה? מחר מחרותם, יש לנו בית המקדש. למה רבי יוחנן מזקי דואג שנשכח את המקדש? צריך לתקן זכר למקדש. מי יודע כמה זמן זה ייקח? ולכן, סומך ונר, תכף ומיד תיקן תקנה נוספת, שיהיום הנף כולה יוסר. אתם זוכרים את הגמור. בזמן שמקריבים את כל מוימה, סור לכל חודש עד שיקריבו את האוימה. משחורב הבייס ואין כל מוימה, אז ביהלו יישא שחר, מי יקרא דין מוטה לכל חודש? הרבי יוחנן אומר, מהר יבוא לבית המקדש, בשנה הבאה יהיה לנו בית המקדש, ואנשים יאכלו חודש לפני הקורבן כל מוימה, ולכן הוא תיקן יוימה אלא כולו יוסר. תקנה שנייה באה לחזק את העם. מצד אחד, אני עושה זכר למקדש, אבל אל תחשבו, לא להתייאש. לא להתייאש, בסייעתא דשמיא בשנה הבאה, שוב נקריב את הקורבנות. אז רבי יוחנן מזקי מבקש יבנה וחכמיהו, אבל כן דלך, תאירי, לא להתייאש. אני שומר, הבה נשמור גם על שושלת דרבן גמליאל. נשמור על השושלת, כי מהר הוא יבונה בית המקדש, ועוד פעם יהיה נוסי בארץ ישראל. ומה עוד הוא מבקש? אס וסדר רבי צודק. מאות אלפים מתו, נרצחו. מתו מרעב. אז נכון, רב צודק הוא צדיק גדול. אבל אם זה כל כך חשוב, כמו יבנה וחכמיהו,
כמו ששוט דרבן גמליאל. אי אפשר לחשוב על משהו אחר, דבר שלישי שאפשר להציל, איזה נכס לאומי, משהו שחשוב לכלל ישראל, צריך לדאוג ליוחיד. צדק הדור גודל הדור הוא לא יוחיד. לפעמים אדם יחיד מגן על הדור כולו. לפעמים אדם יחיד מעורר רחמי שמיים, ובזכותו, אומה שלמה יכולה לחיות. אותו רב צודק התפלל 40 שנה. מה הוא ביקש? אל תישן בדין היום. אולי בזכותו, אולי בזכותו. ניצלו שנים רבות. יש ירושלמי מדהים, תענס דווחו דם. הסוגיה המרכזית שעוסקת בחור מבייס בבבלי, זה הסוגיה שלנו, קמצא ובר קמצא. הסוגיה המקבילה בירושלמי נמצא בסוף מסכת תענס. שם מסופר על בן קוזיבה. הלא הוא בר כוכבה. הוא היה גיבור חי. ורבי עקיבא מסופר שם בירושלמי האמין שהוא מלך המשיח. די מלכו משיחו, אמר רבי עקיבא. וחזר מספרים על גבורתו של בן קוזיבה. הוא היה גיבור חייל. הרומיים פחדו ממנו פחד מוות. טבח בהם. והוא הוציא תקנה שבכוחות המיוחדים של בן קוזיבה היו רק ניתופי אצבע. כל מי שרצה להצטרף לסיירות של בן קוזיבה, היה צריך בשיניו להוריד אצבע מכף ידו, להוכיח גבורה ואומץ לב. כך הם התנגדו לזה. והם אמרו לבן קוזיבה, עד מוסי אתו אויסו, בניהם של אלוקינו בעלי מום. זה לא ראוי, אתה הופך את בני ישראל החביבים, היקרים, האהובים לבעלי מום. אמר בן קוזיבה לחכום, וכי כיצד אפשר לבודקן? תציעו לי מבחן כניסה אחר. הציעו לו חכמים. יאמר שיוציאו כרוז, כל מי שלא עוקר ארז בלבנון ברוחבו על הסוס, אל ירשם באסרטיה של מלך. הציעו לחכומים מבחן כניסה. החייל צריך לרכב על סוס, ובעודו רוכב על הסוס לעקור ארז מלבנון. חז"ל מספרים, היו לו 200,000 כאלה ו-200,000 כאלה. 200,000 נטופי אצבע, ו-200,000 חיילים שברוחבם על סוסיהם הצליחו לעקור ארז בשור השאר. אני יושב אויר, אבל אני לא בטלן לגמרי. אין היום צבא בעולם, גם לא צבא ארצות הברית, שבכוחות המיוחדים שלו יש 400,000 גיבורי חי. וזה הצבא היהודי של בעל כוח. ואז בהמשך הדברים בירושלמי במסכת תענס, יש קטע שקשה לחזור עליו. בר כוכבא בכל יום היה מתפלל, אלוקים, אל תסעד ואל תחשוף. במפורש הירושלמי מפרשים, הוא אמר, רבוני של עולם, אני לא צריך את עזרתך. בדרך הטבע, הצבא שלי הרבה יותר חזק מהרומי. אל תתקע לי מקלות בגלגלים. אל תחשוף, אל תקלקל. תפילה משונה מיותר. הוא אמין בקודש בו, ולא צלסו ספק אחרת. רב עקיבא לא היה אומר שהוא מלך המופיע. הוא אמין בקודש בו, אבל הוא גם האמין בכוחי ואוי צמיון, כוסו לי השחי על הזה. ולכן הוא התפלל לפני קודש בו, ואמר רבים שלו היום, בדרך הטבע אני מסתדר. חודשיים שלוש לפני מלחמת יום הכיפורים, אני זוכר את הימים, היה קצין, לא רוצה להזכיר את שמו בבית מדרש, אני לא אוהב להזכיר שמו, הוא התרברל. אמר שישראל
יותר חזקה מצרפת ואנגליה גם יחד. אנחנו נתרבב כוח הצבאי של ישראל. יכול להיות שהיה צדק. אבל אז בא עלינו מלחמת יום כיפורים, שכמעט כפסע היה בין חורבן המדינה לולי סייעתא דשמיא. מה שאותו גנרל לא הבין, שכלל ישראל לא מנצח במלחמות, אלא משום שהשם איש מלחמו. האומה הזו לא מתנהלת בדרך הטבע, רק בהשפוכת לוטוס. ודאי צריך להשתדל בהשתדלות טבעית, בצבא, בביטחון, כמו בפרנסת, כמו ברפואה, כמו בכל תחום אחר. צריך להשקיע בכלי נשק, צריך להשקיע באימונים, אבל אוי לנו אם נאמין, שכוחי ואוי צוניודי יוסו לי יספר חי על זה וסוחטו כי השם הלכה הוא הנויסים ופקוי הכנס וסחוי על השם איש מלפומו. וזה היה הבעיה של בר כוכבא, של בן קוזיבא. הוא היה מתפלל, רבוי משל אלם, אל תקלקל, תן לי להילחם, אל תגזור עלינו גזירות. הרומיים מתכסיס מתוחכם ביותר, רצו לסכסך במחנה היהודים. רב לוזר המדוי היה מגדולי התנאים. הוא היה מתפלל בכל יום. בטעות אמרתי מקודם שרצודק היה מתפלל על תשע בדין היום. חז"ל לא אומרים בדיוק מה התפלל רצודק. רצודק התפלל שלא תחרב הבית. מי שהתפלל בכל יום על תשע בדין היה רב לוזר המדוי. וצעיר אחד, קוטי, ניגש רב לוזר המדוי באמצע תפילה, וכאילו לחש לו משהו באוזן. והלשינו לבר כוכבא, שרב לוזר המדוי יש לו מסע ומתן עם הרומים. הביאו את רב לוזר המדוי בפני בר כוכבא ושאל אותו, איזה עסק יש לך עם הרומים? הוא אומר, כלום. אבל יש עדות שקוטי מסעה לך איזשהו מסר סודי. אז המדורים האלו היו דברים מעולם, לא מכיר קוטי. הוא לא שם לב בכלל, הוא היה באמצע תפילה, הוא לא שם לב שמישהו לחש לו משהו באוזן. וחז"ל מספרים שבן קוזיבא בועט ברב לוזר המדוי ובשוגג הרג אותו. רב לוזר המדוי מת תחת ידיו באמצע חקירה, של בר כוכבא. באותו יום נפלה ביתר וכל הלוחמים הגיבורים של בר כוכבא נטבחו ונהרגו. וביתר נפלה באותו יום. מה התברר? שמי שהגן על הביתר לא היו 200,000 מטופי אצבע ולא 200,000 עוקרי ארזי הלבנון. מי שהגן על העיר היה אותו זקן. אותו זקן, חלוש. התנא הקדוש רב לוזר המדוי בתפילות שלו, וביום שבו הוא נהרג, לא עזר כלום. העיר נפל. וזה היה השלב הסופי של חורבן הבית בנפילת ביתה. ולכן לא יפלא שרב יוחנן המזקי מבקש לרפות את רב צודק. רב צודק הוא יחיד, מהסתם היה זקן. אבל אולי אם הוא היה נשאר בחיים, אולי בית המקדש לא היה חרב. אותם 40 שנה שהוא התפלל, עובדה שבית המקדש לא חרב. אלה היו שלושת הבקשות של אותו תנא גדול וקדוש רב יוחנן בן זכאי. תן לי יבנה וחכמיה, שושיל תדרה בגמליון, ואס בסוף דרה ניצון. אז חז"ל מספרים באריכות גדולה עוד סיפור ועוד סיפור. למה חרב ירושלים, למה חרב ביתה, למה חרב תורמה על כאו, כפי שאמרתי. בעיקר חז"ל מדגישים איפה אנחנו טעינו, איפה אנחנו פשענו, ולמה אנחנו נושאים באחריות לחורבן בית המקדש. וכאשר נבוכדנצר מחריב את הבית הראשון, כתוב במסכת סנהדרין שבסקול יצא מן השמיים,
רשע בן רשע, בן בנו של עשיו הרשע. בית חרב החרבת, קמח טחון טחנת. שלא יחשב אותו רשע שבלי זה שחרב בית המקדש. כפי שאמרתי, אין כוח בעולם שיכול לגרש את הקדוש ברוך הוא מבית המקדש. כאשר הרומים החריבו את הבית השני, כאשר הבבלים החריבו את הבית הראשון, כבר נגזרה גזרה. השכינה כבר לא הייתה שם. מה שנשאר זה בית. בית של אבן. כל עוד השכינה שור סבי ישראל, אף אחד לא יכול לחיות את בית המקדש. שבת קודש עובר עלינו לטובה. קראנו את חזון ישעיהו בן אמוץ, שחוזר על יהודה בירושלים. ובכל שנה זה שבת חזון. פתחתי את השיעור היום. יוד השור בעולם. יוד השור קונאו. חמורי וזבור ויסול היוד העמי לא יזבנה. אבל כאשר אנחנו קוראים את הפרק הזה של הנביא ישעיהו, כל כולו עוסק בבין אדם לחברו, כל כולו. הנביא מדבר על צדק, על חמלה, על היתום והאלמנה, על העני ועל העליון. עוד למדנו מן הפרק הזה. כאשר אין בינינו רחמים וחמלה וצדק במשפט, כל הבן אדם למוקרים איננו שווה דבר. עד שהקודש ברוך הוא אומר גם כי תרמו תפילו אינני שומע, ובפרוסתם ידיכם עלם עיניי, ידיכם דומי מלואו, חגיכם ומוידיכם סונו נפשי היו עלי לתורך. שמרו שבת, שמרו מויד, הרבו בתפילה, נשאו את כפיים. הקודש ברוך הוא אומר, כל זה איננו שבלי. כשאין רחמים וכן לא, ואין צדק ואין משפט. אנחנו חיים בתקופה שמי שמדבר על בן אדם לחבר היו מודרני, זה לא פופולרי. עוד פלומקייט ועוד פלומקייט. שנים רבות הייתי מגיע כל חלום מועד לבני ברק, והיה לי קווירס להיכנס לבר הנעיב, לרבינו, בעל הילס השח. היה קשר מאוד מיוחד בינינו. ותמיד שאלתי אותו על מה לדבר. אמרתי לו שחלמוד אני מדבר בפני אלפי אנשים. הייתי שואל אותו, מה לדעתו צריך להדגיש? כל פעם היה מלא רעיון אחר. כמה תמיד היה מדבר על בן אדם לחבר, כמעט תמיד. ובחזון ישעיהו, זה כל מה שישעיהו אומר, צדק, משפט, יושר, חמלה, חמלה ורחמים. ואם זה אין, כל השאר איננו שווה. גם כי תרבו תפילו אינני שומע. חגיכם ומוידיכם סנו נפשי היו עליי לתורח. כשיסו לא אוהבים זה את זה, אין הם מוצאים חיים בעין הימוקרים. כמו קמצא ובר קמצא. איך זה שאתה שונא את הבן שלי ואתה חבר שלי, זה לא הולך ביחד. הקודש ברוך אומר, אם אתם לא יכולים לכבד את ילדיי, אין לכם מה לחפש אצלי. אי אפשר לשנוא את ישראל ולהיות אהוב אצל הקודש ברוך. וזה אחד היסודות הגדולים שאנחנו צריכים ללמוד בדור הזה. בא השם יחרב באבון סל ישכם, אבל הוא לא ייבנה, אלא על ידי אהב הסכימה. ולכן צריך להתחזק בתואר וצריך להתחזק בבן אדם מחבר. איש ישראל יזהו ולאוכל יהיה מחזק. אנחנו חיים בתקופה קשה, בעיצומה של מגפה.
אני חושב שפחות ופחות אנשים מזלזלים, ולצערי הרב, אני אומר את זה בחדשים האחרונים, כשאנשים יתחילו למות פתאום, אז פתאום יתחילו ללבוש מסכות, ואני אומר בצער ובכאב, ואני מפחד לומר את הדברים, כנראה שעדיין לא מתו מספיק אנשים, בדרבון לב, שלא נדע, ושאף אחד לא ימות, אבל לצערנו הרב, יסור ליודע, עמי לא יסבוי נאמן, אבל אנחנו נמסיר את זה מה שמריתה קשה, ואנשים מתים, ואנשים פולים, וגם אלה שלא מתים, רבים מהם מתייסרים, אחרי שכבר אין להם את הווירוס, רבים מהם מתייסרים. והמון אנשים מדברו את פרנסתם, וזו תקופה שכל אחד צריך לשאול על חברו. כל יום אני שואל את עצמי, אולי יש אנשים שאני יכול לשמח בטלפון לפעמים, לשאול בשלומם, אנשים שמזמן לא דיברתי אותם, אנשים שהיו חולים, המעט שאנחנו יכולים לעשות, שכל אחד ייקח כמה דקות בכל יום ולחשוב, האם עשיתי היום מעשה חסד, האם שימחתי היום אדם? אפשר לעשות חסד בממון, אבל לא כל אחד יש לו ממון לעשות חסד. אתה לא צריך להיות עשיר לעשות חסד. מילה טובה. עם טלפון אפשר לעשות חסד, אבל רק שנחשוב זה עוזר. שלא נחשוב רק על עצמנו, איש את רעינו יזר ועל האוכל יום החזק. לחשוב על הזולת, מצטער בצערון של יסור ולשמוח בשמחתם. אז יהיה רוצים שנזכה תמיד להיות תמיד החכום אמר משולם ביליון, שקודש בוקר ירחם עלינו. כל המרחם על הבריאס מרחם אמור על מוני שמיים. שקודש בוקר ירחם עלינו, ויש לך לנו משיח צדקנו. משיח ייקח גם את הקורונה. משיח יפתור את כל הבעיות שלנו, שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו. מחר בלילה זה תשעה באב, אבל ישוע עושה שם כהרף עין, עדיין אפשר לאחר תשעה באב שמח. שנזכה לקיום דברי הנביא, הנביא זכריהו בפרק ט' שצום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי, יהיו לבייס יהודה לסוסוים ולסים כולם מוידים טובים בביאס משיח צדקנו ומחירו ביומנו אמנו.